הלאה, חבר'ה. את עוד מתרגשת מהים, אני לא מרגש אותי כלום. אתם הבאים לטורניר הכי חשוב במזרח התיכון, טורניר שער הנגב. טובי השחקנים, או השחקנים שהם חושבים שהם טובי השחקנים, התקבצו למקום אחד. לטורניר של מועצה, של משפחה, של קהילה אחת, ויש פה הרבה אהבה והרבה ביחד. אנחנו הנופה המכהן, כן. אבל קצת ידלה לנו הסגל. הבן של טל אילון, החלוץ האלמותי שהיה לנו. אז הוא נכנס עם החולצה של אבא שלו, אתה רואה, מדהים שנים של אחרים. אבא שלו נרצח בכיתת כוננות, הוא היה כאילו חלק מהמבצע. המחוס הוא נדבר בטלפון, אחות הנרצחה. ורמן היה להם הקטומות, נלחם עם הדלת, מקבלים איזה 5 שעות עד שחילצו אותו בשני האחרונה. שתי ההורים של הבחור עם הקוקו נרצחו. יותר מדי. טורניר הזה הוא, אני יכול להגיד לכם באופן אישי, זה היה אחד הדברים שאופיר זיכרונו לברכה, היה מאוד גאה פה. אז היום אנחנו נשמח ונהיה עצובים, אבל ממש חשוב שכולנו נהיה ביחד. האווירה פה היא לא נורמלית, היא יציאה מהשגרה מצד אחד, והחיבור מחדש, תחילת החיבור מחדש. כל אחד מאיפה שהוא בא, מאילת, מירושלים, אנחנו משפעים. הפוגה, יום של הפוגה, מלחמה מסוג אחר. כלומר, אנחנו מאוד אוהבים לנצח, אבל... חוץ ממה? חוץ מכאלו... לצערי, הודחנו בשלב הרבע גמר. עושים עכשיו ברצח. משחק. לרגע מה היה לנו לפני חודשיים, ופתאום מה שמעניין זה לנצח ולעודד. זה אומר שיש תקווה. שיש תקווה והיא תלויה בנו. חוץ מכדורגל.